יש לנו להציע לך חוג משהו לא נורמלי, בול למתנ"ס שלך. חוג צלילה יחיד ומיוחד במינו. נראה לעוז ולחברת נדל"ן שלו מה זה. הם לומדים משנה, וככה הם עושים את הקודים של הכספת. הם מתחילים לעייף קצת כל הקודים האלו. אנחנו מתקדמים יפה, כבר פיצחנו חצי מהקודים. יאללה, בואו נקבל את המשנה. המבקר ברשות היחיד והחזיק ברשות הרבים, ברשות הרבים והחזיק ברשות היחיד, ברשות היחיד והחזיק ברשות היחיד, אחר חייב. יש פה חייב, זה דין. מה זה המבקע? נשמע כמו מישהו שמבקע עצים. אבל תכלס כל השאר נשמע כמו מקרים, שמישהו ביקע ברשות אחת והזיק ברשות אחרת. מעולה, המשנה מקומדתת. זה הקל. מעניין איך המבקע יכול להזיק. אני בטוח שהרימון ישמח להסביר לך. מה שימי עולה לפעם? זה בדיוק מה שאנחנו אמורים לגלות. אין לי מושג איך זה קשור לשימי, אבל את הצנצנות האלה אני מכיר. הם נשברו בידיים שלי. רגע, למה יש פה שני ריבועים? הרי יש רק חייב אחד במשנה. אבל יש 3 מקרים. אז למה יש רק 2 ריבועים? שאלה טובה. זה כנראה מה שאנחנו אמורים לגלות. אנחנו נלך לתחקר את שימי, וידידיה, אתה הולך ללמוד את המשנה עם הרב רימון, כן? לא, נראה לי עדיף שאני אלך לשימי. מרגיש שיש לי צד בסיפור הזה. צודק. אתם תלכו לתחקר את שימי, ואני אלך ללמוד את המשנה. שמעון פרנסואה דה לבלזק. מרים משקולות מספר 1 אולימפיאדת טוקיו לגיל הרך. אג'זה. זה קלי קלות, אני פשוט לא רציתי לעשות את האמיתי שלי. אולי זה... איזה מזל שיש את הסגר הזה, עכשיו אני יכול לעשות כושר כמו שצריך. מה קורה עם הקודים של הכספות? נשארו לנו עוד 4 קודים. יפה, אני בטוח שתצליחו. בטח, רק אתה יכול להגיד לנו מה קרה בתמונה? מה? אני יודע. אני אכין לכם מרק. אני אכין לכם אוכל. אתם הרי אחרי הרבה זמן שעבדתם ויש לכם גם את כל הלילה עוד לעבוד, אתם חייבים לאכול. השאלה היא מה אני אכין למאורע מיוחד כזה. אני צריך להסתכל בחוברת מתכונים שלי. פסטה ברוטב ארמונים. שימי! ארמונים לא הולך? זורם, רק אנחנו צריכים שתגיד לנו מה קרה. זה. אפשר לומר שזאת הייתה תאונת עבודה. אתה יכול לפרט יותר? הכל התחיל כשהחלטתי להפתיע את הילדים בחוג שלי, נכין מרק של מלפלפונים חמוצים. מרק מלפפונים חמוצים? עם אגוזי מלך. זה המתכון הכי טוב שלי. הלו. נו, טיפלת בנושא? מטופל כרגע ברגע זה. מה התוכנית שלך? יש לי תוכנית מדהימה. אני הולך לגנוב להם את המחשב. מצוין, תברך לי שבוצע. אין בעיה, בוס. אתם ניסיתם פעם לפצלח אגזוזי מלך? אתם יודעים איזה קשה זה? אני ניסיתי את כל הדרכים, כל השיטות שכתובות בספר, וגם השיטות שלא כתובות בספר, ולא הצלחתי. ניסיתי עם הידיים, עם האוזניים, עם הראש, עם אחשוורוש, מלכת אסתר, הכל, ולא הצלחתי שום דבר. זה לא שאני מוציא שם רע על אגזוזי מלך או משהו כזה, כן? זה אגוזים נהדרים, יש להם הרבה מאוד ערכים.
תזונתיים. יש להם, הם מאוד מאוד עשירים. שימי, מה קרה בתמונה? שמעתם את זה? טוב, בכל מקרה, מה שקרה זה שאחרי כל הניסיונות, אני הבנתי מה אני צריך לעשות. לקנות אגוזים כלופים. איזה אגוזים כלופים? תגיד לי, אתה השתגעת? עוד מעט אתה תגיד לי פשוט להביא מנה חמה ולסגור את הסיפור. אתם צריכים להבין שבבישול כל העניין זה היגיעה, כל מה שבדרך. אתם צריכים לקלף כל סבבה, אז מה היה הרעיון? הרעיון היה, כמו שדוד שלי אמר לי הרבה פעמים, דוד שלי היה שף מאוד גדול בפירנצה, והוא אמר לי משהו מאוד חשוב, מה שלא הולך בכוח, הולך בעוד יותר כוח. מכה אחת, בדיוק במקום, בדיוק בתזמון, והאגוז יוצא מהקליפה כמו אפרוח מהתרנגולת. מהביצה. איזה ביצה. מה זה השנורקל הזה שכל הזמן יש פה? אפרוח יוצא מהביצה, לא מהתרנגולת. הביצה יוצאת מהתרנגולת. איזה ביצה, אני אומר לכם, מתכון טבעוני. Je suis tellement la chaud, la vie à la mon cœur, j'assis travers cornicher. Soudre mégalo jabot, d'un syllabe la pomme, à pi... Oh, Très j'ai pas là ça. C'est bon. C'est bon. Il y a bien une rose. La vieille rosée. C'est magnifique. שלום ילדים, מהו המקרה הראשון במשנה? המבקע ברשות היחיד והזיק ברשות הרבים. מה זה מבקע? מבקע הוא מי ששובר חתיכות גדולות של עץ לחתיכות קטנות באמצעות גרזן. אז איך זה יכול להזיק? כנראה שחתיכה מהעץ עפה ופגעה במשהו והזיקה. ביצה. על איזה ביצה אתם מדברים? אתם יודעים מה? אני חייב לנסות פעם אחת להכניס באמת... זה יכול לשנות את המרקם אולי, באמת אני... שימי, איך הצנצנות האחרות נשברו? איך הצנצנות האחרות? תראו, אני מאחל לכם שאתם תפצלחו את הקודים של הכספות כמו שאני פצלחתי את כל האגזוזים האלה, את האגוזי מלך. אבל אז אני באיזשהו שלב נכנסתי לאיזושהי שאננות, ובדיוק כשבאתי לפצליח איזה אגזוז אחד, הוא נזכר להיות שובב, ובדיוק ברגע שבאתי אליו עם הפטיש, הוא החליט שהוא רוצה לזוז. קטסטרופה. שימו לב שיש כאן 3 מקרים וכל אחד נחלק לשניים. יש 2 שאלות שאנחנו צריכים כל הזמן לשאול. איפה המבקע עומד ואיפה נגרם הנזק? המקרה הראשון, המבקע עומד ברשות היחיד והנזק ברשות הרבים. נכון מאוד, מדובר במקרה שהאדם עמד ברשות היחיד וחתיכת העץ עפה לרשות הרבים ושם היא הזיקה. אני מבין שכאן אתה נכנס לסיפור? ככה זה נראה. ברזלית ביקשה ממני להביא לשימי צנצנות של מלפפונים חמוצים שהוא הזמין. בשביל המרק. קיצור, אני הולך בשביל שבדרך לחדר של החוג בישול. פתאום, אף לכיווני, משהו עגול לא מזוהה, בום, שובר את אחד הצנצנות. אני מה זה מצטער? וואי, אני לא חשבתי שאגוז יכול לשבור צנצנת זכוכית. אבל איזה נס, אם זה היה פוגע כמה סנטימטר למעלה. אוקיי, אז ככה גם שברת את שאר הצנצנות? ומה המקרה השני? ברשות הרבים והזיק ברשות היחיד. פה זה הפוך. נכון, במקרה הזה, האדם שביקע עצים עמד ברשות הרבים, וחתיכת העץ עפה לרשות היחיד, ושם היא הזיקה. אל תראה אותי ככה, אני בן אדם רציני, אני לקחתי אחריות. זאת הייתה תאונת עבודה. רגע, אז איך שברת את שאר הצנצנות? אז ככה,
קודם כל, אני הבנתי שאני צריך לשמור על סביבת עבודה ניטרלית. אז אני לקחתי את כל הדברים החוצה, ואני הלכתי לפצלח בחוץ. כן? ככה אני אוכל לראות שאני לא פוגע באף אחד מסביב. למה לא פשוט סגרת את החלון? לסגור את החלון. האמת היא, זה רעיון מעולה, לא חשבתי על זה. למה לא סגרתי? תראה, ככה אני הרווחתי גם סביבת עבודה ניטרלית, גם היה לי אוויר צח. ככה פצלחתי ופצלחתי, אתה יודע. בדיוק אז היה שם אגוז אחד קטנצ'יק שהחליט שהוא רוצה לשחק משחקים. מי היה מאמין מה מכה אחת יכולה לעשות? אז איפה היינו? קיצור, אני הלכתי להביא לשימי את הצנצנות שנשארו. מגיע לחדר שלו, והוא לא שם. הנחתי את הצנצנות, אני בא ללכת, עוד אגוז מגיע מהחלון, שובר את הצנצנת השנייה. ומהו המקרה השלישי? ברשות היחיד והציג ברשות היחיד אחר. אני מבין שהפעם המבקע היה ברשות היחיד, והוא העיף חתיכה לרשות היחיד אחרת, ושם זה הזיק. נכון מאוד. אוקיי, אז איך שברת את הצנצנת השלישית? הצנצנת השלישית לא נשברה, למה אתה חושב ששברתי אותה? אוקיי, טעות שלי, למה שאני אחשוב ששברת אותה? הצנצנת האחרונה נשארה שלמה ושמתי בה את המרק, שיצא מעולה, אגב. אתם חייבים לאכול מהמרק הזה, זה ייתן לכם כוח להמשך הפעילות. ובכל המקרים האלו, הדין הוא שהוא חייב. נכון, המשנה מלמדת אותנו כלל חשוב. כאשר אדם מבצע עבודה מסוימת, הוא צריך להיות אחראי, הוא צריך לקחת בחשבון את כל התוצאות של המעשים שלו. הוא לא יכול להגיד שהוא הזיק בטעות. אדם צריך לדאוג, ליצור סביבת עבודה בטוחה, גם לעצמו וגם לסביבתו. גם כשהוא עובד בשטח עבודה פרטי שלו? זה בדיוק מה שהמשנה באה להדגיש. אדם לא יכול לעבוד בסביבת עבודה שלו, בחצר שלו, ולהגיד, עבדתי במקום שלי, הוא צריך לדאוג שמהמקום שלו לא יוזק מישהו ברשות אחרת, ברשות ערבים, למשל לשים גדר או דבר אחר, כדי שגם כשהוא עובד בשטח שלו, לא יוזקו אנשים אחרים. אנחנו בכלל צריכים אנרגיה. לא, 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 אל תדאגו, זה גם ממש לא טרחה, אני רק כמה דקות, אני הולך, אני אביא את זה מהמקררים של המעבדה. למה זה במעבדה? כי אמרו שהם רוצים לעשות שם איזה ניסוי או משהו. באמת זה מוזר. חכו לי פה, אני אבוא עם זה. נו, הבנתם מה קרה? שימי התגייס לחיל התותחנים. עזוב, שורה תחתונה, שימי חייב. הקוד החמישי פוצח. יש! הצוללה! המחשב! אחריו! תתפסו איתו! אמרו לי נשמה, רוץ ללמוד משנה. שאלתי איך לרוץ, איך בכלל ללכת. המשנה מרשימה, מאירה אך משונה, מעליבה אך נראית לי מסובכת. אמרו לי קח סרטון, ובוא שיטה בדרך, והמשנה פתאום פשוטה ונהדרת. רוץ על זה איתנו בשמחה, עם החברים והמשפחה. נדלקתי ונדבקתי, פתאום אני חרוץ, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ?
רצים, אנחנו רצים למשנה, כל דת. וכיצד לומדים, מחפשים את הדין, וכשהם מוצאים כבר יודעים איך להמשיך בפילוח. הדין תמיד אחרי תיאור המקרה, מצאתם עוד מעט, תוכלו לנוח. עכשיו מוצאים אומר, ולאומר יש טעם, הטעם הוא הסבר, כי אין דינים של סתם, ולבסוף מוצאים את הכותרת, והמשנה בשלמותה נפטרת. איזו מהירות, איזו מהירות, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה.